רק בזכותה אני חי. ב-42 היו שני גטאות, גטו של עובדים וגטו של זקנים וילדים, גטו ב' וגטו א'. אני בעצם הייתי שייכת לגטו א', ילדים. הייתי צעירה, עוד לא הייתי, אבל אחותי הייתה תופרת, ידעה לתפור חולצות גברים, והיא עבדה, לקחו אותה בגטו, לגטו לעבוד בבית, והיא עבדה שם בתור מומחית. ואני הייתי מאוד גבוהה, הייתי בת 12-13, כבר 13.5, והייתי מאוד גבוהה, הייתי בעשרה סנטימטר יותר גבוהה מעכשיו. והיא אמרה שהיא לא רוצה להיות לבד ולקחה אותי על ידה, אמרה שאני בת 14, לימדה אותי לעשות לולאות, כי אז לא עשו במכונה לולאות רק ביד. ואני הייתי איתה, היינו שנה שם בגטו, ואחר כך לקחו אותנו למחנה ריכוז. אז עשו סלקציה, אני הייתי גבוהה, וזה לא עשו בעירום, רק ואחותי שמה עליי סמיכת פוך, אז לא ראו אותי, ראו רק בחורה גבוהה. לקחו אותנו למחנה ריכוז בקוואשוב, והיו הרבה בגטו, 40 אלף איש. מזה 2,000 לקחו לקוואשוב, למחנה ריכוז, וכל היתר הושמד באותו יום, 38 אלף. ביניהם היו אחי הצעיר וגם ההורים שלי. ואני עם אחותי הלכנו למחנה ריכוז. שם עבדנו, היינו סגורים, אני תפרתי, תיקנתי מדי צבא. הייתי שנה בפואשוב, ופואשוב חיסלו את פואשוב, זה היה ליד קרקוב לא רחוק, ושלחו אותנו לבירקנאו. היות ואנחנו היינו קבוצה שבאה ממחנה ריכוז, לא לקחו ישר לקרמטוריום כמו שלקחו אחרים, רק היה ביתן על יד הקרמטוריום ואותנו, כי בפואשוב אנחנו עוד הלכנו עם הבגדים שלנו והיה לנו עוד צערות. ושם לקחו אותנו בביתן הזה וגילחו לנו את השערות ונתנו לנו את השק הפסים, הורידו לנו את הבגדים בלי שום דבר, רק קפקפי עץ והשק הזה בפסים. וביציאה עמד מנגלה ועשה סלקציה. אני הייתי צעירה, הייתי בת 14.5, והייתי כבר מורעבת אחרי מחנה ריכוז שנה ובגטו, אז שם אותי בצד. וכשמנגלה שולח אתכם למוות לצד שמאל, אחותך הולכת איתה? אחוריי, כן. היא אמרה, אני לא רוצה להישאר לבד. ואני אומרת לך שהחברות שלה הוציאו אותנו מצד שני. זה ביתנים שיש מין כמו תנור באמצע, ויש דלת אחורית ודלת קדמית. ואיך שהוא הם הגיעו לדלת האחורית, אני לא יודעת איך, אני לא זוכר, לא יכולה להגיד לך, כי לא התעניינתי אז איך עשו את זה. אני הייתי נספחת של אחותי. החברות של אחותך הצילו אותה. נכון. גם אותי וגם את אחותי. ואז לקחו אותנו ונתנו לנו את המספר. רוצה להראות את המספר? 26-314. ולאחותי היה 313. אנחנו כבר לא הרגשנו. עשו איתנו מה שהם רוצים, לא מה שאנחנו רוצים. ומי שקיבל מספר היה מאושר, כי יודע שנשאר בחיים.